בן אדם מלך נרדם קום קרב את החנונים שפוך שיחה דרוש סליחה לאדון האדונים חצות תיאר ואל תאחר בטרם ימים בונים ומרוץ לזליף לשוכן מעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים אנשי שמך יודע ישראל נאמנים עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים את הפנים מה נתונן ומה נאמר מה נדבר ומה נצטדק נחפש דרכנו ונחקור ונשובה אליך כי מנחה פשוטה שווים אליך בכל לב ורחמך רבים בנו לפניך דלתך דפקנו רחום וחנון מלפניך מלכנו כי אתה שומע תפילה שומע תחינה יבואו אליך רוחות הנשמה לך והגוף פעולך הנשמה לך והגוף פעולך צור אשר אין דומה לך הנשמה לך והגוף פעולך עתנו על שמך בעבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פה להשיב כי רבו משובותינו חטאנו עם אבותינו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו מה נאמר לפניך יושב מרום הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע מה זה עולם אתה חופש כל חדרי בטן אין דבר נעלם ממך עם אבוננו אנו בנו עם אבונות ישמורך כי עמך סליחה כי עמך מקור חיים כי לא תתקודן אנחנו מפילים את החנון לפניך אדוני שמע, אדוני עשה לך, אדוני כשיבה עשה אל תאחר למנך אלוהי כי שמך נקרא לך ולמך שבנו אדוני לך ונשובה עד יש ימינו כגדם שבט יהודה בדוח הקופצה האישה גרה בים מות בפרץ בליה לשחוק למה אדוני תעמוד ברחוק אבל אני לא יודעת שבתנו תעלה נשמה מרומים אל מלך יושב על כיסא רחמים אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות אוכל אבנו אבנו אחי ראשון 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 ראשון
13 כמו שהודעת על ענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא וסלחת לבו יוחדתנו ונחלתנו רחמנאי, כמל כמד אברהם רחימה רחמנאי, כמל כמד יצחק עקדה רחמנאי, כמל כמד יעקב שלמה רחמנאי, כמל כמד משה נביאה רחמנאי, כמל כמד אהרון כהנא רחמנאי, כמל כמד זכות יוסף צדיקה רחמנאי, כמל כמד דוד מלכה משיחה רחמנאי, כמל כמד פנחס קנה רחמנאי, כמל כמד צלות עדי שלמה מלכה רחמנא רמי מנח ועצמך בו כנח רחמנא בחיסופי הפינתנה למקה כמה חכם עלן רחמנא גלי עברותך ופרוקלן רחמנא דינה פקלי נורא רחמנא דינה דחיית וגזור עלן רחמנא דרך שווה עלן רחמנא ולה תתפרע בעובדן משין מינן רחמנא זיווה חשר עלן רחמנא זיווה חפש לן רחמנא חשוב עלן תבבן רחמנא תבבן סגי הנאיתי עלן רחמנא התגלגלו רחמך עלן רחמנא לדויד גמיר עלן רחמנא מחולו שבוי כלחובין ולוויין רחמנא נור טובח ענר עלן רחמנא סיידוס מחבלן רחמנא אביד ימנת לטב רחמנא פתח שמיה לצלוטין רחמנא צלוטן אקבל מאהבה רחמנא קבל צלוטין ומעודין ביתן אקטין רחמנא רחם על נשמתין רחמנא שתדבת איתי עלן רחמנא טוב מרוגזך רחמנא ולנדר רקמין כמך בדיל ויעבור ויעבור אדוני על פניו ויקרא וסלחת עליו הלוחדתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו בי בחוכמה סם גיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות הגענו לחורמה ומחסה בעומזם פסוק עוד אל הדר, צומתו משי וחמא קמים בפרץ עין, רואים לרצותך אפסו נותנו בר בפינות, ערופה לא מצאנו שבנו אליך בבושת פנינו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוכל אבונות עמו, מעביר ראשון ראשון וחתם להם גומל אל הורתנו לומר מידות 13 זכור לנו היום ברית 13 כמו שהודעת על ענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא תמנו מרעות, תשש כוחנו מצרות שחנו על דימות, שפנו עד עפר אנחנו מקחים מידתנו, כשאורך מומים אנחנו צעקנו בפינו חתנו, פתלתול ויגש ליבנו שלי חיים חיים, ניחם על הרעה, מתק לה בחסד לא תתעלה מיתות כאל אם
ודל אין הכל, תוכל חסדך עמנו, חתום בשטן, ולסכי לנו זום בו ועידום. דרך הרחום וחנון גילית על הנאמן בית בבקשות מלפניך אמונתך הודעת לו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות אוכל אבונות אמור מעביר שום ראשון מה במחיר הבטרים וכבר על הפרושים אל אור איתנו לומר מידות שלוש עשרה זכור לנו היום ברית שלוש עשרה כמו שהודעת לנו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אלוהינו ולאבותינו, אל תעשי מנו חלה ועוד לך במשפט ובחודך נגדך שמנו מספרך אל תמח תלות מעשים בשורך, קרם צדק מאליך ובנו בזקן אולך, תבישותנו ומפגיע ותשיב שבותו על איתם בטח עברי כי שם אמו זכור נעמת, עדות שכח מביזרו חותם דודת עתיר עבור עדן עשר, נלך שר המזר ריבונו של עולם, אתוודה על עבירות קלות וחמורות בלילה לתוך השמורות יצרה לילות וישן יתולל שומר מה מלילה שומר מלא ליבי ונעלה חתו יתו ויום הלילה לא ישבותו ושער יברי לעשות הרע כל היום וכל הלילה ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא עשה לא תעשה מי יתן ואשחה בכל לילה מיתי תתי ודמעתי ארסה ימסה אולי ישמע קול בכי נורא לילה יום צעקתי בלילה אקרא יום אמרים קולי על פי שימה לי ולילה ולא דומיה לי את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופי עתידות לילה קום להודות ואודה לפשעי וזדוני הלילה הזה אל אדוני אנא אדוני אלוהינו לאבותינו תבוא לפניך תפילתנו תיתן למלכנו תחתנו שאנחנו עשה פנים כשאוף לומר לפניך אדוני אלוהינו ואבותינו צדיקים אנחנו לא חטאנו אבל חטאנו אבינו פשענו אנחנו אבותינו אנשי ביתנו אשמנו בגדנו הזלנו דיברנו דופי ראשונה ונו נרשנו זדנו ינינו חטאנו עפנו שקר, יעצנו רק, עזרנו, כעסנו, לצנו, מרדנו, נעצנו, נעפנו, סרחנו, אבינו, פשענו, ציירנו עברים, ציירנו צדיקים, והחסידים, כשינו עורש, כשענו שחקנו, תיאבנו. תהינו ותהייתנו וסרנו, ממצוותיך ומשפטיך הטובים, ולא שווה לנו, ואתה צדיק על כל בעל הבא עלינו. כמת עשית ואנחנו הרשענו שמנו מכל עם, בושנו מכל גוי קלמנו מעשוז, דבי לבנו מחתאנו בא לבנו ונפרע פערנו בנו מקדשנו חרב אבוננו תירתנו את הנשמה איננו השקוע מעלינו, ממושך ומועט ממנו נתנו עולם מעלינו, סבלנו על שכמנו עדים השלו בנו, פורקן מאדם צדיקים אנחנו ולא חטאנו לאדוני אלינו רחמים וסליחות לאדוני אלינו רחמים וסליחות אל נתשת עלינו חטאת חטאנו צורנו סלח לנו יוצרנו שם ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אמן
וכי יסגו לעונים ואומרים גלגלי מעלה אומרים וגול יסגו לעונים ואומרים אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד שרקים ורקים נמתחו ועד לא מאורות זרחו וארץ כבגת יבלי ושמים קשה נמלחו ועד לא עשה ארץ וחוצות ובחינו יצורים עלי ארצות ותקבץ תפוצים ארבע תפוצות יוחד בישר הם היה בו בבוהם וממת ומחי אלף עליו לא נוצר אל בחרב לא יהיה מלא רחמים, מלא זכריות, כל אשר חפץ בשמיים, חפץ עושה בשמיים וארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו, קבל תפילתנו ברצון, אל תעבדנו באורך גלותנו, עבד כל הקמים עלינו לרע. אלוהינו שבשמיים בריתך זכור ואל תשכחנו, ברכת לחמנו ואת מימנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים גזור עלינו גזרות טובות, גלי כבוד מלכותיך עלינו. אלוהינו שבשמיים דרשנו לך אימץ אלינו, דרוש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים עתר לנו היום ובכל יום ויום בתפילותינו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים אל תבישנו מסברנו הטוב ונקרא ואתה תעננו. אלוהים שבשמיים זוכרים זיכרון טוב מלפניך, זכנו בדיננו. אלוהים שבשמיים חמור עלינו ואל תפנו בעל עלינו, אחוז ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים תארנו מעווננו, תארנו מתומותינו. אלוהינו שבשמיים אמונה רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים כבושת כובשנו, קלה אל תעשימנו. אלוהים שבשמיים למענך שים לו למעננו, לחצץ את לחצנו, לחם את לחמנו. אלוהים שבשמיים על משאלות ליבנו לטוב ועל עבודתך. אלוהים שבשמיים נקום את נקמתנו. אלוהים שבשמיים סומך את נפילתנו, סומך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהים שבשמיים פדנו מיד כל אויבינו, פדנו מיד יצרנו הרע. אלוהים שבשמיים צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, צדקנו בדיננו. אלוהים שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך. אלוהים שבשמיים ריבה ריבנו גאלנו, ריבוני עמך ישראל, רפואה כל חולי עמך ישראל, בדוח הקשה. אלוהים שבשמיים שאין שמעתנו, שית שלום בינינו, שית שלום בעמונותינו. אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ, תן שלום במלכות, תן צובה בעולם, תן תלומתה לברכה ביתם בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאכול, תן לחם לפי עטב לשובע. אלוהים שבשמיים תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהים שבשמיים עשה עמנו עוד לטובה, עשה עמנו עוד לישועה, עשה עמנו עוד לרחמים, ירו שוננו ויבושו, יחזו אבינו ויקלמו, כי אתה אדוני עזרתנו ונחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, אבד לפריד ואל תאפר ביתך איתנו עננו בעת ובעונה הזו. עננו אבינו, עננו בורנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו עוד ועדה, עננו ועתיק בנחמות,
עלינו זך וישר, עלינו חי וקיים, עלינו תור עיניים, עלינו יושב שמיים, עלינו כביר כוח, עלינו נועל חפץ רשע, עלינו מלך מלכי המלכים, עלינו נורא ונשגב, עלינו סומך נופלים, עלינו עוזר דלים, עלינו פודה ומציל, עלינו צדיק ומצדיק, עלינו כוחות וכל כוחיו באמת, עלינו רם ונישא, עלינו שוכן שחכים, עלינו תומך תמימים, עלינו, עלינו אלוהי אברהם, עלינו. זוכר ברית אבות חוקר כליות חטאנו לפניך רחם עלינו טוב ומטיב לבריות יודע לא נסתרו אל חנון שמחה, אל רחמים שמחה, מלא רחמים שמחה, בנו נקרא שמחה, אדוני עשה למען שמך, אדוני עשה למען שמך, מחוסל ישראל עמך, אדוני עשה למען אברהם זכתי ממך, אדוני עשה למען יצחק נקד בעולמך, אדוני עשה למען יעקב, נהנה בסולם ממרומך. אדוני עשה למען משה, נאמן בכל ביתך. אדוני עשה למען אהרון, כהן כיהן באורך ותומך. אדוני עשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך. אדוני עשה למען מלך דוד נעים בזמירותיך. אדוני עשה למען פנחס, אך כן לשמך. אדוני עשה למען מלך שלמה בן הבית לשמך. אדוני עשה למען אבויים שרופים על ייחוד קדושת שמך. אדוני עשה למען שמך. הרב דניאל.
עושה למען שלך. עשה למען שמח, עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך, עשה למען דתך, עשה למען הדרך, עשה למען ויהודך, עשה למען זכרך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען ישרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען נצחך, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פרח, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שקעתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם, יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שמימותך הלך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן שלא חטו, עשה למען שינו שכל יום לפני אדם כדיר אתנו אתה דניאל עניה, דניאל השיקה, דניאל תבירי ליבה, דניאל שפלי דעתה, דניאל מקיחי רוחה, דניאל אברהם אבינו בהר המוריה, דניאל יצחק על גבי מטבחה, דניאל יעקב בבית אל, דניאל יוסף בבית הסירה, דניאל משה ואבותינו על ים סוף, דניאל אהרון במחתר, דניאל פנחס בשיטים, דניאל יהושע בגלגל, דניאל אלי ברמה, דניאל שמואל במצפה, דניאל דוד ושלמה בנו בירושלים, דניאל אליהו בהר הכרמל, דניאל אלישע ביריחו, דניאל לחזקיהו בחלותו, דניאל יונה במאה הדגה, דניאל חנניה מישאל ועזריה בגבעת נורה יקידתה, דניאל דניאל בגבעת דאריה בתה, דניאל מרדכי ואסתר בשושן הבירה, דניאל עזרא בגולה, דניאל חוני במעגל, דניאל צדיקי וחסידי וחמימי בכל דר ודר, ענינן רחמנא רחמנא שזים רחמנא פירוק רחמנא דמלא רחמים רחם עלינו ועל כל אנשי בית הנחם כל ישראל אחרינו. עם אפס ובקן אוהל שיקן עם ריקן אז נענה עובדה כי על כן יש לנו אבזקן, יש לנו אבזקן פנים לא תכיר, וצדקו לפניך נזכיר, כך נע בן יקיר. ונמצא דמו על קיר. ונמצא דמו על קיר, הצל הנע להקדישו, ונפשו כשועה בנפשו, תרוב בעצים ואישו. נזר הלו אבל ראשו, יחיד הוא כאן קצבי, הנע והמערבי, הנה האש והעצים נביא. ותשומה אין להביא, מילי משיבו מלהביא לו, ויעל ויאמר לו, בני אלוהים, עיר אלוהו ויודע אדוני את אשר לו במצוותיך שניהם נזהרים ואחריך לא מערערים חשו והלכו נמהרים על אחד הערים ראו את אלולה מרוצה עולה יחד באהבה חלולה שוב אהבה מסינה ראה יחיד כי הוא עשה נעם לאור המנוסה אביא אותי חכבש תעשה לא תחמול ולא תכסה, בי חפץ ונחשוף, להביא לו לחשוף, אם תמנע אין לי סוף. בי ונשמתי אליו אינסוף, ידיו ורגליו ארקד, וחרבו עליו פקד, שומו על העצים שקד. ויש על המזבח תוקד, צוואר פשט מאליו, ואביו ניגש אליו, לשוחתו לשם בעליו. הנה אדוני ניצב עליו, חכו את כל אשר עשה, עיניו אל בנו לא חסה, וליבו אל כפיים נשא. ויאר אלוהים את כל אשר עשה, קרא מרחם שרתם, הוא בנך הנבחר, והנה העיל אחר. ושאלתך חליפי הזכרתו, תיקון כהגדרתו, ותעלה לך תמרתו. תמרתו.
ויום תמורתו זיכרון לפניך בשחק לעל הספר עיתונה בלוח הכתב רמת יצחק קוראיך באים צרה כדעת ומרג אמורתך להקיץ נדמים למעלך תפתח הדין נדמים להמשיך אין מלך יושב על כיסא רחמים אין מלך יושב על כיסא רחמים הוא מתנהל בחסדים הוא נכון לבונות לבוא באוויר ראשון הוא נכון לבונות לבוא באוויר ראשון הוא נכון לבונות לבוא באוויר ראשון הוא נכון ריץ של ראש עשרים, כמו שעודת לעניו קדם וכן כתוב בין תורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא עובדי ישראל מכל עוון אותיו אדוני ישראל שומר חון אפיך וינחם על הרע לעמך אתה נולך לעלות בעליך כי חסד ומת יקדם תבישנו נל תשיבנו וקמי לפניך סלח לנו ושלח לנו ישוע ורחמים ממעונך אתנו לבקש ממך כפר היום ונורא משגב לעיתות בצרתך אינו תכוננו ובשמך נקרא סלח לנו ושלח לנו ישוע ורחמים ממעונך מרן עד אבי שמיילך מתחנן כבר דעדי מתחנן למראי אבלן ליבלת יובטה ואין דרי קאמין קמח מרן עד אבי שמיילך מתחנן כבר שבידי מתחנן למראי כולון בני שבעי וחספר מתפרקין ואם אהבה מרבד ישראל בצוטים, תחלנו עם הרימים מן אחוות מרבוקה, נח סבר דרך היום את תאיה. מתרצה ברחמים ומתפסדת תחלנו עם מתרצה ותפעס למה אני ומדולדל ברוק הנדם על מה משעת ונדל מקדמין. ברוק יעקב מערה רחיקה והסק זרה מערת השביעה. מחה ומסממית ומחה מסיק מן שעון. עד מרי ונפיק בקולה למרתי אדבע קולה ורבו חנה וחתן כמה חיה נפשי בגידין מרין עבדנה מרדנן כמה אבי מסדה ושמיה ואבי מלכויתה ובאו מנך במתו מנך בחמד נפשין רחם על נפשין עשה לחבין תתקפו עלן עד אלן אבי גמירה בשביה מחי ומעשה ממית ובחם עסיק מן שאול יאללה רחמים פשוטים וחיים טובים ביקשנו שאלו מה קרה במקורחיים ממך צדקה וחסד, עשי מלאים על שמך אדוני אדוני אוהבתנו, שמים בתנו ואת כל עבדינו וכל המחלפת ישראל
כל מקום שם דבר חברה ברא בשביל וזה המשכין הרפא בשטן ויצר רע וכל רעים רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיני שמע כל תחנוני כגודל חסדך ושמע בתחתי וחי שמעתי דברים לקחתי ובתי עדיך יבואו יגונותי וירבו הנחותי כי כל עוונותי שתה לנגדך חטאתי אלוהי ישועתי וגם דמעתי שימה בנודך זכרוני ומודי לענם מאודי עד מתי לנגדי תחדש עדך תמנו לזדים פחי ומצודים ובהם נלכדים פעם ידידיך תמנו לי מצודים ושקל בימים בהם לזדים צורים עליך כבודך אגל לצול הרזור ועצור בטובך נצור תן על שרידיך תמוצים בסודות ועם עליך חכור הרבה מרום ממרומים רחם על אגומים ועל זרע רחומים ילידי ידידך רגים וכקדם תנהל דגלי גדודך עלי תגידה בדעם לך אומר וכהילם דומה בגלות זה חמה סבו לדודך צדיק ב... קבץ מפוזרים בחבלי צער סגורים בלעום אכזרים שרפו מועדך רחום ילד משחר של הלבן, שלו של עבדיך שעדיין נשגבת בכל אשר פלת כי צדיק אתה וצדק מדך כי סברי וחמלכי וכונן את דרכי אלוהי לעובדך תשאלי תפילתי ולשיח חינתי כי אתה תקוותי ומילו ידך נשאתי עיניי שמה כל תחנוני כגודל חסדך אבינו אב הרחמן אלינו ולאבותינו בצר לנו קראנו חם גלגל עלינו המון רחמך נרשנו חיים הצל לנו יתר לנו היום וכל יום היום בתפילתנו ואל תשבישנו מסברנו זוכנו וזוכנותו מלפניך חוס ורחם עלינו תראינו מתאומות אבוננו אמונה רחמך עלינו חמול עליו ורחם עליך לתך חוסנה כרום רחמך חוננו מלכנו מעננו אבינו מלכנו אבינו מלכנו לנו אלא אתה אם הטבנו פועל ואם הרענו מעל אם גבר פשענו
התצאו אישנו אין לנו אלעדה אבינו מלכנו אחר אם ירבנו עומר חוקי אנחנו חומר אין לנו אלעדה אבינו מלכנו אם לך חתנו אז נמצא לך לנו אין לנו אלעדה אבינו מלכנו אדוני קיווינו כי אתה אבינו אין לנו אלעדה אבינו מלכנו תכפר עשנו שעל אבינו אתה אמצא לנו תעל אין לנו אלעדה אבינו מלכנו חושש לך משיח אבינו אתה וציצה שתפריח אין לנו אלעדה אבינו מלכנו אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אין לנו מלך אתה אבינו מלכנו מלכם עלינו אבינו מלכנו מלכנו אתה אבינו מלכנו אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו כל כמנו כל כמנו עשינו זה מה שמצחק את מה שמה גדול מעשינו אנחנו דבר נעשה כי עליך הנה זוכר מלכם חזר כמו עליי מה זכר אדוני הרכה שהכנו לך זכרנו פרק שמועד גבור גדול מועד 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 גדול ברוג אז תמימו תזכור אדוני יושיע מלכם ומקורנו ודאי יצרנו זכור כי אפר אנחנו עוזרים לישנו דבר כבוד שמך ועציימם חפר על חלטותינו למען שמך שומר ישראל שמור שירת ישראל ועל יובד ישראל האומרים בכל יום שמה ישראל שומר גויך שמור שירת שמרבה יתגדל ויתקדש שמרבה ועלמה דברך מרותם המברותם עצב וכנה מקרב משיכם בחיי חון וביומי חון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ודון קרים עם הוא אמן יש שמרבה מרח לעלם ללמל מעט ברך וישתבר ותבר ותרומה מתנזה מתהדר ותעלם ותעלש מדקוצה ברכו לעלם עם כל ברכת השעת השברכת המחמת עלם ועל מעלמה ועם הוא אמן תתקבל צל אותנה ובאותנה אמצא אותנו ואותנו לכל בית ישראל קדם עבונה דמשמעיה ועם הוא אמן יש אלה מרבה מן שם החיים וסבא וישוע ונחמה ושת ורווח והצלה לנו כולם ישראל ממו אמן זה שלום ממו אמן ורחמה זה שלום עלינו כולם ישראל ממו אמן שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות אם אבוי נויס תשמור יא אדוני מי יעמוד סליחה למען תברי קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו אוכלתי נפשי שומרים לבוקר שומרים לבוקר יחל ישראל אל אדוני כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדות יחל ישראל אדוני והוא
הוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. התגדל והתקדש שמי רבה, ועולמה דברי אחרותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי, חייכונו ויום רכונו וחיית כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מי רבה מבורך לעולם ולעולמי ולמיה יתברך וישתבר ויתבר ויתרומה מתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי לקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה לשבירתה ונרמתה אדם ירם בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה משמעי חיים וסבה ושועה ונחמה ושזבה ופועה גולה וצליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. הוא היה אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.